ושלום לכולם, ואיתכם אמילואן, וזה הסרטון הראשון שבו אני מדברת איתכם, וכזה, למה עכשיו? כי היום זה היום הולדת שלי. כן, אז בגלל שזאת שנה חדשה, לפחות בשבילי, החלטתי לדבר איתכם קצת, שתכירו אותי, ואולי, אתם יודעים, גם אני אתכם. אז האמת שאני אוהבת הרבה דברים, אבל נגיד אני אוהבת לשיר, לצייר, לרקוד, לכתוב, יש עוד הרבה פשוט, אתם יודעים, אני לא מצליחה להיזכר בזה כרגע. אני גם, אתם יודעים, אני אוהבת אנימה, ונראה לי שאפשר לראות את זה לפי הסרטונים שלי, אם אתם יודעים למה אני מתכוונת. האמת שלקח לי מלא זמן לחשוב, אם בכלל לפרסם את הסרטון הזה, כי אני ממש מפחדת מהייט, אבל אם אני לא אנסה, אני בחיים לא יודע, נכון? אז כן, ובקשר לפרצוף שלי, כרגע אני לא מתכוונת להראות אותו, ומתי כן? תביאו לחשוב על מספר רנדומלי של עוקבים שבחיים לא יהיו לי, לפחות בקרוב. כשיהיו לי 4,720,007 עוקבים. האמת שאני יודעת שזה לא יהיה בקרוב, בגלל זה סתם דפקתי עכשיו מספר רנדומלי. טוב, האמת שגם עד כמה שאני רוצה שתעקבו, אני לא רוצה להכריח אתכם, ולכן בסרטונים שלי אני לא אבקש מכם לעקוב, או לשים לייק. כאילו תעשו מה שבא לכם, מה אכפת לי. טוב, אז אם יש לכם עוד שאלות, אתם יכולים לשאול בתגובות, ובכללי, ביי ביי, נתראה בסרטון הבא, אם הוא יצא. כן, אתם יודעים אם יהיה לי כוח לעשות אותו. כן, טוב, ביי ביי, נפגש בסרטון הבא.